קדימה מאש. קצת קדימה, סתם, קדימה קצת. שנראה את הנרות גם. טוב. מה? בטח. חנוכיה שלי, אורך נעלי, ושח לי בלט, על כך קטן נחמד. ושח לי בלט, צדק צדק שיקתי. על כך קטן נחמד. כל העם יתמלא והכריזו כזרונס. סבתא ברכה יודעת את כל השירים בעולם. סבתא ברכה וסבתי, ישירו. ועכשיו המכבים? עכשיו זה שיר אחרון, כן. ואחרי זה מתחילים משחק אחד שאני כבר... אחרי זה אנשים יאכלו ואז ישחקו. אין דבר, תשאירי לו, הוא רוצה. בסדר. בבקשה, גם טוב. נו, איזה שיר. כמה?